טוב, אז מה קורה חברים? והיום אני אראה לכם כמה שיטות לאיך לקבל רובקס חינם מרובלוקס עצמו, דרך האתר עצמו, המשחק עצמו. הנה הוא. אז כן, אז בואו נתחיל. זה כמה שיטות ממש מגניבות לאיך לקבל רובקס חינם. זה עובד איזה 99%. וכן, אז בואו נתחיל. טוב, אז מה שצריך לעשות זה קודם כל, לפני שאני אתחיל, אני אפתח כאן משתמש חדש שתראו שזה לא סקאם ושאני לא עובד עליכם. אז כן, אז אני סתם ארשום כאן משהו. הנה, אני ארשום כאן כזה, הנה. אז הנה, פתחתי. הנה, אין לי רובקס. אין לי רובקס בכלל, אני לא יכול לקנות כלום. הנה, 0, רשום 0. וכן, אז בואו נרשום. דבר ראשון, היום אני אראה לכם כמה משחקים לאיך לקבל רובקס חינם. אז תרשמו כאן רובקס באנגלית. ויש כאן משחק שהוא עובד, שכולם יודעים שהוא עובד. אז הנה המשחק, מי שלא מכיר אותו, הנה הוא. אז תכנסו אליו. והנה, אז מה שצריך לעשות זה פשוט תלחצו על זה. וזהו, כמו שאתם רואים, רגע, לפני שאני אראה לכם, כמו שאתם רואים, קודם כל יש לו 59.9 מיליון אנשים נכנסו אליו כל החיים שלו, ו51% עשו לו לייק, אז רוב הסיכויים שזה עובד, ואמרו לי גם שזה לא סקאם, כן, ראיתי בסרטון שזה לא סקאם, אז כן, זה לא הולך לפרוץ לכם או משהו, כי אני כבר עשיתי סרטון למשחק הזה, והוא לא פרץ לי. אז כן, אז בואו נתחיל. אז מה שצריך לעשות זה קודם כל ללכת כאן, וכן, ואני אפילו אראה לכם סרטון שזה כאילו לא סקאם ועוד אנשים בדקו אותו, אז כן. אז בינתיים אני אסיים את זה. אז הנה, אני אסיים את זה מהר, תראו, זה נעלם. נעלה כאן. וזהו, אגב, בזמן האחרון אני הולך לפתוח הרבה לייבים, אז כן. אז אם אתם רוצים שאני אתרום לכם רובקס, כי אני תורם לכם רובקס, אז תפעילו את הפעמון כדי שלא תפספסו את הלייבים שאני הולך לעשות לכם, כי זה חבל שאתם תפספסו אותם, זה ממש שווה, אני תורם לכולם רובקס. אז כן, וגם, אז תפעילו את הפעמון ותירשמו, ותיתנו גם לייק לסרטון הזה, כי זה, תקשיבו, כל לייק שאתם נותנים זה ממש כאילו נותן לי מרץ לעשות לכם עוד סרטונים, ולמצוא לכם עוד דרכים לקבל רובקס חינם. אז כן, אז כל מי שרוצה רובקס, כל מי שאוהב רובקס, אז לתת לייק. אז כן. אז זהו, בקיצור אני אסיים את זה ואני אחזור לכם, אז כן. טוב, אז עכשיו אחרי שאני סיימתי את המשחק הזה, אז עכשיו אני אחכה קצת, אז אני אחכה איזה שבוע. וכן, אז אני אחזור לכם בעוד שבוע, אז כן. טוב, אז כמו שאתם רואים כבר עבר שבוע, וכן, זהו, אז עבר שבוע כבר. וזהו, אז בואו ניכנס ונראה האם באמת קיבלנו את הרובקס. מוכנים 3, 2, 1, אומייגאד, ליטרלי קיבלנו רובקס. תקשיבו, אני לא נכנסתי לרובלוקס לפחות איזה שבועיים, וליטרלי תראו עכשיו יש לי 22,112,000 רובקס. אומייגאד, תראו איזה מגניב זה. טוב, אז קודם כל תודה שצפיתם, ומקווה שנהנתם, ואם אתם רוצים גם רובקס ככה כמוני, אז תפעילו את הפעמון, תשימו לייק לסרטון, שאני אוכל לעשות לכם עוד סרטונים כאלה, ותירשמו כמנוי שלא תפספסו עוד. ביי, תודה.
שצפיתם.